סרוי כל בלי הראש, נכנס כדור. אין לי זמן עכשיו, לך לבוריה. גוריה, כן, מה אתה רוצה? סרוי אמר לבוא אליי, יש לך מקרה כדור? מה זה כדור? אני לא מבינה, מה כתוב לי על המצח רוקחת בסופר פארם, אני לא מבינה. ליזי, את יכולה להקפיץ לי את המגן? תעשי איזה ג'סטה, נו. אני לא מבינה, מה זה פה קפצובה? כפרה עלייך ליזי, נו, אני מוכן לשלם לך. אני עושה פה מה בא לי? אוי, גבעת השתבח שמו הרב שלום, טפו טפו טפו. תחפף, שום מילה לאדמו"ר הרב שלום. תודה ליזי, ידעתי את מסרה טובה. מיסטיקה החיינה, קרציה בשיעור! תודה לעפנו, תקריא לי מיכל בבוריה. יאללה בואי, הפסקה נגמרה, בואי! תגידי, מה זה פה, צוות לבלון? כן, מה קרה? אין לי פה מה לעשות כל היום, משעמם לי. יאללה בואי, נקרצה בשיעור, נעשה ככה חנה, בואי! יאללה, רגע, נסגור את הפייסבוק. נו, סגרי! בואי. רגע, לא שמתי לצבוע. נו, בואי, בדרך, בואי! מה בסך הכל אני רוצה? קצת אהבה, אל תקנה לי עוד מתנות, מחפשת רק פינה חמה אצלך בתוך הנשמה. אז מה, אם קנית לי אז מה, אם הבאת לי אז מה, אם נתת לי אז מה, אני לא ילדה קטנה, לא ביקשתי מתנה, אל תיתן לי שום דבר, רק תן לי אהבה. על ההיסטוריה, תהיה להפסקה! אוי מייגאד, אוי מייגאד.